צילום לפומה מטעם פקטורי 54. ובדיוק סיימתי לארוז דברים אחרונים בתיק, זה תיק שאני פשוט לוקחת לכל יום צילום, לא משנה איזה. זה הסט, אלה הם חבריי לסט. זה הסטנד עם כל הלוקים שאנחנו הולכים לצלם היום, נראה לי נגוננת אותו בסוף היום. אאוטפיט ראשון, ואאוטפיט השני. מה נתחיל על הסיפורניים שלי? וואו. אל תשקרו. זה מגניב. אני חושבת מצטרמת לסדרה, והקטע שלמות לסיפורניים שלי ככה. תראו מה יעשה בינתיים, חברים. וייב שנות ה-2000. זה הרפרנס, תגידו אם קלטתי. במסגרת הצילומים הייתי צריכה לנפח מסטיק, לא יודעת לנפח מסטיק, מסתבר. כאילו אני יודעת, אבל לא, נגיד הוא מקצוען. איתן, קדימה, זה הרגע של החיים שלך. עכשיו יצא לו עליו. גמרת אותו עם הזווית, גמרת אותו, מה נראה כאילו ברחת עכשיו מאיזשהו. לוק מספר 3. זה אאוטפיט טאצ'אפ. זהו, אילנה זוכרת את השם שלי. הביאו לי את הספה מפרנד, כל הכבוד. נטו, איזה יפה, הלוק הזה, עם חלק. אנרגיות! לא להתעייף! לא להתעייף! איך מזבוב? לא ככה לא! היידה. כאילו אני כולי ככה. תקשיבו, איזה כיף היה באמת, היה כל כך כיף, יצא כל כך יפה. כל הווייב הזה של השנות 2000, אז אהבתי את זה, וכל הלוקים היו מושלמים, והאנשים היו מושלמים. ממש עשינה תודה, כאילו ממש כיף לי. זהו, תבוא תשתף. יאללה ביי.